בוודאי שביום רביעי יותר חשוב. היום ניצחנו ולא עלינו, חבל, אבל היום שחקנו הרבה יותר טוב מאשר בדרבי, הרבה יותר קבוצתי. אני מדבר על השחקנים הצעירים ששיחקו, הגענו להרבה יותר הזדמנויות, לא, קצת יותר שקט ליד השאר, היינו גומרים את המשחק הזה ביותר משער אחד, אבל שחקנו יותר טוב. עכשיו כל הפנים ליום רביעי, צריך לבוא, לעשות הכל, להיות מוכן, ואני מקווה שנדע לעשות תוצאה טובה, להשיג איזשהו יתרון בבית ולבוא לשלב הבא. אני חושב שאיציק כהן השתלב מהר מאוד, כפי שחשבנו, הוא היה שקט, הוציא כדור מהר מאוד מההגנה להתקפה, הוא בהחלט יכול לעזור לנו. גם השחקנים האחרים, הם שיחקו פחות דקות, אבל כל השחקנים האחרים, כל משחק יותר טוב, כל משחק מתקדמים יותר טוב, המשה יותר טוב. כל משחק הוא חומר למחשבה. אמרתי שהמשחק הזה היה, אני לפחות הייתי שבע רצון, הרבה יותר מאשר בפעם קודמת. גם גדיר וגם אזולאי וגם חן נזריאל שהוא נכנס, וגם טורג'ימן ששיחק מעט דקות, הגיע לכמה הזדמנויות בתוך הרחבה. שחקנו יותר טוב. גם גולסה, גם לדימיר סחבו פציעות קלות, שיחקו ביום רביעי משחקי נבחרת. בחרתי לתת להם מנוחה כדי שהם יחלימו לחלוטין. תמיר כהן, הוא עושה אימון שני או שלישי, צריך לתת לו זמן, אנחנו נתקדם עד יום רביעי, נראה אם אפשר יהיה להשתמש בו או לשלב אותו בסגל, אז אנחנו נעשה את זה, אם לא, אי אפשר לקצר את הזמן. לאט לאט נתקדם, צריך להסתכל לטווח הרחוק. אלישע, מילה לקהל, יש איזה פנייה לקראת גנק יום רביעי? קודם כל אני בטוח שהקהל של מכבי חיפה, כמו שהוא תמיד עושה, וזה לא משנה אם זה ברמת גן או בכל מקום אחר, הוא יבוא והוא ידחוף אותנו כמו שהוא יודע בכל הכוח, כדי שאנחנו נוכל להרגיש בבית ברמת גן וכדי שיהיה לנו איזשהו יתרון. קודם כל תודה על המחמאות. באמת זה היה נחמד וכיף לחזור לקריית אליעזר וללבוש שום את המדים הירוקים. זה באמת משהו מיוחד עבורי, אקסטרה. מעבר לזה שרציתי להגיע לקבוצה גדולה, הגעתי למכבי חיפה, המקום שבו גדלתי והתחנכתי. תראה, איך שהגעתי לקבוצה, ישר מהשיחה הראשונה שאלישע דיבר איתי, הוא אמר לי שהוא מצפה ממני להעניק את ההגנה, סך הכל אני שחקן, אני חושב שביחד עם שום מערכים מנוסה בהגנה, ואין ספק שאני צריך לתת את האקסטרה מבחינה הזאת. תראה, דיברתי עם ברדה השבוע בנבחרת, ולפי מה שהתרשמתי ממנו, גם דיברתי עם שאר הליגיונרים שמשחקים בבלגיה, התרשמתי שמדובר בקבוצה מצוינת, ואנחנו לא נקל ראש, אנחנו נבוא בשיא המוכנות ואנחנו נרצה לעשות תוצאה טובה.